טוב, בפרשה התחלנו את 10 ניסיונות של אברהם אבינו. ולעומת אברהם אבינו, שהוא הלך נגד כל העולם, אברהם בעבר אחד וכל העולם בעבר אחד, היה אח שלו ארן. אח שלו ארן, כשהגיע הניסיון של אברהם אבינו, זרקו אותו לאור כשדים, לכבשן האש, אז ארן, הוא אמר, אני אראה, אם אברהם אבינו, הוא ינצל מכבשן האש, אז אני עם אברהם. ואם אברהם יישרף, אז אני עם נמרוד. הוא היה ככה באמצע. אברהם אבינו, זרקו אותו לכבשן האש, הוא ניצל, הוא נזרק לכבשן האש ארן ונשרף. למה? אומר, לא היה, הוא לא היה החלטי. אומר הרבי מקוצק, יש כאלה חושבים, שאומרים למה אברהם אבינו בעצם הוא ניצל ולוט לא ניצל וארן לא ניצל. אומר כי אברהם אבינו הוא האמין שינצל, הוא האמין באמת שהוא ינצל אז הוא ניצל, וארן לא האמין אז הוא לא ניצל. אומר הרבי מקוצק, אני אומר לא ככה, אומר אברהם אבינו כשהלך להישרף הוא הלך על דעת להישרף, הוא מוכן להישרף לכבוד השם, לכן הוא ניצל. וארן שהוא לא היה סגור, הוא לא היה מוכן ככה להסתפק, לכן הוא לא ניצל. אבל אומר החתם סופר, אומר החתם סופר, שאפילו שארן הוא, נכון, הוא נשרף, אבל הוא עשה דבר בעצם, הוא מת ראשון על קידוש השם. זה ארן. אומר, והקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה. מה זכה ארן? אומר, אם נסתכל, בעצם כל עם ישראל יצא מארן. אומר ארן, היה אח של אברהם אבינו. היו לו 3 ילדים. הייתה עסקה, זאת שרה, מלכה ולוט. ולוט, כן. 3. עסקה, יצא ממנה יצחק. נכון? שרה ממנו. מלכה, יצא ממנה רבקה ולבן. אז רבקה ממנו יצא גם כן. לבן, יצא ממנו רחל ולאה והשפחות, כל עם ישראל. לוט יצא ממנו עמון ומואב, רות ודוד המלך, מלך המשיח. אומר, כל עם ישראל יצא מארן. למה? אומר חתם סופר, הקדוש ברוך הוא לא מכפר שום בריאה. בגלל שהוא מסר נפש, הוא הראשון שמסר נפש את הקידוש השם, הוא זכה. אפילו שהוא נכון, הוא המעשה שהוא עשה, הוא היה סופה כזה. אני אעשה, אבל מצד שני, יכולתי להשתחוות לנמרוד, ללכת להם ללמוד, הוא לא עשה את זה. אומר הרב, מביא הרב בספר סס לאמרתך, אומר, מה אנחנו רואים מתחילת הפרשה? הקדוש ברוך הוא מצווה את אברהם אבינו, לך לך מארצך אל הארץ אשר אראך. כן, אז הוא אומר, אם אתה אומר לו ללכת לארץ כנען, אז הוא הולך לארץ כנען, מה צריך להגיד לך לך מארצך? הוא אומר, זה בא למד אותנו יסוד. סור מרע ועשה טוב. הוא אומר, קודם כל, לך לך מארצך. מה זה מארצך? מכל הדברים שאתה, דברים הלא טובים שלמדת בארץ שלך. כל הנהגות הלא טובות. אחרי זה, מארצך וממולדתך, בית אביך. כל מה שלמדת, יש הנהגות לא טובות. בבית של אבא שלך, במדינה שלך, למדת דברים לא טובים. קודם כל, סור מרע. אחרי זה, תבוא אל הארץ אשר הרקע. אומר זה, אומר ההבדל בין אברהם אבינו ללוט. אומר לוט, הייתה בעיה עם לוט. מה היה בעיה עם לוט? מצד אחד, לוט נמצא עם אברהם אבינו. הוא מכניס אורחים, עושה חסד. מצד שני, לוט, העבדים שלו באים עכשיו, באים וגוזלים הרועי צאן, הוא איתם ביחד. מה קורה לך? תחליט, איפה אתה נמצא? אתה בורח מהגזל, לא בורח מהגזל. אומר, היה גם וגם. אומר, כשאדם גם וגם, זה לא טוב. אומר, כל עבודת השם שלו היא נמצאת בערבוביה, זה לא שווה. צריך קודם כל לברוח מהרע, תתרחק מהרע. אחרי זה תעשה טוב. אומר שהיה בקובנה יהודי אחד שהוא היה מומר. הוא לא תורה, לא מצוות, לא שבת, כלום. התחתן עם גויה, היה כמו גוי, חי כמו גוי. יום אחד האבא שלו בא אליו בחלום, אומר לו, תשמע, אז התחילה השואה. אומר לו, תשמע, יש יהודי אחד שנמצא במחנה, קוראים לו מרדכי,
פרוגמנסקי, תלך תציל אותו. אומר, הוא משיך לישון רגיל, למחרת עוד פעם הוא בא אליו בחלום. הוא אומר לו, תקשיב, מספיק אתה מצער אותי בזה שאתה עכשיו התחתנת עם גויה, ואתה לא שום לא תורה, לא מצוות, נתרחקת לגמרי. לפחות תעשה מה שציוויתי אותך, תעשה את זה. לפחות את זה תעשה. הוא אמר לו, איך אני אוציא אותו? מה אני אוציא אותו? אני אוציא אותו מהמחנה, איך אני יכול להוציא אותו? אמר לו, תעשה מה שאני אומר לך. אמר, אתה תלך ליד הגדר, אמרת, תראה, היהודי הראשון שאתה תהיה צמוד לגדר, תקרא לו, תשאל אותו, אתה תראה שזה יהיו. אמר לו, טוב, איך אני אוציא אותו? אם אני אכנס למחנה, יתפסו אותי. הוא אמר לו, יש פרצה. איפה שאתה תעמוד שם, אני אגיד לך איפה לעמוד, יש פרצה בגדר, תלך ותוציא אותו. אמר, זה היהודי הזה, רב מוריה פוגרמנסקי, הרב לופיאן הכניס אותו לישיבת אלז. הוא היה בהתחלה סטודנט, והוא נהיה שם אחד הצדיקים הגדולים, אחד העילויים בישיבה. הוא היה בתור בחור, הוא היה כבר רם בישיבה, הוא היה גאון. הוא אמר לו, אני מבקש לך שתציל את היהודי הזה. אומר, הוא הלך לשם, ומחכה שם צמוד לגדר, הוא רואה שם איזה יהודי, אמר לו, תגיד לי, סליחה, איך קוראים לך? אומר לו, מרדכי פוגרמנסקי. אמר לו, בוא, אני צריך לעזור לך לצאת מכאן. אומר, תראה, יש שם פתח בגדר, בוא תצא. אומר, לקח אותו מהר, נכנסו לתוך העיר, ברכת לב העיר שם. אז הוא אומר לו, תגיד לי, איפה אתה גר, באיזה שכונה? יש שם יהודים שלא יבואו עכשיו הנאצים יחפשו אותנו. אז הוא אמר לו, תהיה רגוע, אני כבר כמה שנים נשוי לגויה, חי בתוך הגויים, הם כבר שחררו מזמן שאני גוי בכלל. אף אחד לא יודע שאני גוי, נשוי לגויה, חי איתם ביחד. הוא נבעל, אמר לו, מה? אני לא בא אליך הביתה. איך אני, אתה בית, בית שלך, אם אתה חי עם גויה, אני אבוא אליך הביתה? לא בא אליך. אמר לו, מה לא בא? בוא קודם כל שנציל אותך, אחר כך נראה מה נעשה. אמר לו, תראה, אני מוכן לבוא איתך ליום אחד, עד מחר. שלח את אשתך מכאן, עד שנמצא איזה משהו. אז אמר לו, תראה, אם אני אשלח את אשתי, אתה יודע מה זה הגויים. היא תלך תלשין, לגסטאפ, רואה, יארגו אותי ואותך בסוף. אמר לו, זה פיקוח נפש. אמר לו, אני מחכה יום אחד רק. אם מחר אתה לא משחרר אותה ומצא איזה פתרון, אני הולך. אמר למחרת, אמר לנו, מה החלטה? אמר לו, תשמע, זה סכנה, ירגו אותנו. אמר לו, אני מבטיח לך, לא יקרה כלום. שלח אותה להורים שלה, עד שנמצא איזה פתרון. אמר, הוא שלח אותה להורים שלה, באמת, אומר, היה סייעת הדשמיה, היא לא אמרה שום דבר, לא גילתה כלום. אמר, לאט לאט הוא התחיל ככה לקרב אותו, הצליח, הוא הצליח להבריח אותו, הציל אותו. אמר, אותו רבי מרדכי הזה, החזיר אותו בתשובה בסוף, את המומר הזה. אבל מה? הוא אומר, אתה רואה, הוא לא היה מוכן. ברגע שיש דבר שיש בו גם רע וגם טוב, לא מוכן להישאר. אפילו שהיה סכנה, היה פיקוח נפש. הוא אומר, לא היה מוכן להישאר. מקום שיש בו, נמצאת פה גויה, לא מוכן להישאר. היה גאון מווילנה, היה גבאי שלו, מביא לו הקהילה, היו משלמים לו כל שבוע 5 זהובים. היה מתפרנס מזה. היה לו גבאי, קצת בעייתי. אומר, הגבאי הזה, אמר, תגיד לי, מה הרב צריך? 5 זהובים בשבוע. גאון מווילנה היה נמצא בחדר, תריסים סגורים, גם ביום, גם בלילה, לומד לאור הנר. כל היום לא יוצא החוצה לו שום דבר. אמר, מה כבר, איזה הוצאות יש לו? מה הוא עושה? לחם ומשהו לאכול? מה הוא עושה 5 זהובים? זה הרבה בשבילו. אומר, אני תורח, אני עובד, אני הכל, גבי פעיל. אמר, טוב, מה עשה? הוריד לו 4 זהובים בשבוע. גאון מווילנה לא אומר כלום. הוא הכל שקט, הוריד לו 3 זהובים. הוריד לו 2 זהובים, כל שבוע מוריד לו 1. הוא בינתיים שקט, לא אומרים כלום. אחרי כמה שבועות, כבר לא מעביר כלום, שום דבר. והמסכן הגאון מווילנה, מצב של חרפת רעב כבר, אין מה לאכול. חצי מילה הוא לא אומר, הוא לא רצה להגיד, לא רצה להשין לקהילה, לא רוצה לדבר עליו לשון הרע. אז הוא לא אמר כלום. היה משמיים, גלגלו איזה מישהו אחר בא, ועזר לגאון מווילנה, תמך בו. היה לו מה לאכול. הגבאי הזה, לפני שהוא נפטר, ככה ברגעים האחרונים, כל אחד ככה אני עושה תשובה על המעשים שלו. הוא קרא לילדים שלו, אמר להם, תשמעו, אני מתוודא, מה אני אעשה? יצר הרע. לקחתי 300 זהובים לגאון מווילנה. במשך כמה חודשים. אמר, הנה, זה הכסף, אני מבקש אחרי שהוא ייפטר מהעולם, תיתנו את זה לרבנית. ותבקשו ממנה שיגידו שאני מבקש סליחה, מה אני אעשה? לא עמדתי בניסיון. טוב, אומר, נפטר הגבאי, באו ילדים לרבנית, אמרו, הנה, זה אבא שלנו, מבקש סליחה,
לא עמד בפיתוי, הביאו לו את הכסף, האם אדם מרגיש את הכסף בידיים, קשה לו לשחרר אותו. והנה, קחי את הכסף. היא אמרה, אני לא לוקחת שום דבר. כבר מחלתי לכם מחילה גמורה, הרב המחשי שאמרו לו, הוא ידע שלא לקחו, ראה שחסר כסף, אמרתי, מחלתי לגבי, מחילה גמורה על הכסף, שלא יענש אדם בסיבתנו, שאדם לא יענש בגלל שאנחנו היינו איזה צד בעניין. מחלנו מחילה גמורה. לא רצו לקחת את הכסף, רצו את הכסף בחזרה. אומר, זה הגבי. יום אחד מגיע, אחרי כמה שנים לארץ, מגיע לתייר אחד, מגיע לירושלים, מגיע לישיבת בית אל, למקובלים, ישיבת המקובלים, היה מרית אל גזי, מגיע התייר הזה, מתפעל, ירושלים, תלמידי חכמים של ירושלים, מצב היה הכלכלי לא כל כך טוב, והוא מגיע לישיבה שם, התפעל, ואז הוא אומר לתלמידים שם, אני רוצה לתרום כסף לישיבה, יש לי סכום גדול לתרום. טוב, רוצה לתרום, קראו לו מרית אל גזי. הוא מסתכל עליו, אומר לו, אני לא רוצה שתרום. אומר לו, למה? אומר לו, תגיד לי, מה אתה מתעסק? אומר לו, אני לוקח כסף, מלווה לאנשים, מלווה בריבית, ככה וזה, כולם מכירים אותי, מלווה ליהודים. אמר לו, הכסף אני לא רוצה אותו, אל תתרום לישיבה. זה כסף עם ריח לא טוב, תיקח אותו מכאן. הוא אומר, מה התברר? זה היה הבן של אותו גבאי. אומר, האבא שלו היה עוד בצנעה גון ללוקח, לוקח לגון מווילנה. הבן שלו כבר, הוא כבר לא עשה חשבון לאף אחד, בפומבי כבר. למה? אומר, כשהאבא, הוא לא עזב את הרע. לבן שלו זה משפיע עוד יותר גרוע. זה עובר יותר גרוע ממנו. לכן הגמרית בגלל זה מה לא רוצה. כסף כזה, תרום אותו מקום אחר, לא רוצה. היה בא אחד לגון, לרב בן ציון, אבא שאול, הגיע אליו איזה בחור, אחד חוזר בתשובה, התחיל להתחזק. אז אמר לו, הרב, קשה לי. הרב, תרי"ג מצוות, זה הרבה. 613 מצוות, אי אפשר הנחה קצת. אמר לו, כמה אתה יכול לשמור? כמה אתה רוצה הנחה? חצי, שתי שליש, אני אוריד לך, כמה אתה רוצה? אמר לו, אם הרב יוריד לי שתי שליש, זה הרבה, הרבה יותר יקל עליי. אמר לו, בסדר, אין בעיה. כמה זה תרי"ג מצוות? 613. כמה זה שתי שליש להוריד לך? נשאר 204. 204 מצוות. אמר לו, תשמע, החפץ חיים כותב שהיום, בזמן הזה, יש 267 מצוות. יש רק כל הקורבנות, העבודות של בית המקדש, יש מלא מצוות, לא נוהגות היום בכלל. אז נשאר 267. אמר לו, אתה כהן? לא כהן. תוריד עוד מעל 30 מצוות. אתה נזיר? לא נזיר, תוריד עוד. מריסורי עריות יש לך בעיה, אמא שלך, אחותך, אין לך בעיה, נכון? תוריד עוד כמה מצוות. עבודה זרת אתה עבוד? אמר לו, גם לא, ברור שלא. אוב, ידעונים, חשף, גם לא, נכון? מה אתה עוד חייב לי? יש לך פחות 204. אז מה אתה עושה רעש? אמר לו. אתה רואה, כל המצוות שיש לך גם ככה היום נקיים, זה פחות 200 מצוות. הבחור שמח, אמר, אתה שומע 613, אומר, נשמע לו הרבה. מה זה, תיק? אומר, אתה מתחיל להסתכל בפועל, מה יש לך היום נקיים? רוב המצוות כבר ירדות, זה לא שייך היום. יש הרבה מצוות בית המקדש, רבה עשה קורבנות, כל מיני שעם ישראל בארץ, יש הרבה מצוות. יש מצוות שלא נוהג. ויש דבר שהוא פלא, שואלים, איך אברהם אבינו, כשמגיע לוט, מה הוא התעסק שם עם הגזל, מה עושה אברהם אבינו? איפר עדנה מעליי. תרחק, אמר, עזוב אותי. אומר אברהם אבינו, הוא מקרב את כולם. פותח את הבית שלו, ארבע רוחות, מקרב את כולם, נפש אשר עשו בחרן, אברהם את האנשים, שרה את הנשים, פתאום, הבן אחיו, עושה איזה טעות, גוזל, אומר, תשמע, תרחק לי פה. מה תרחק? תרחק, תחזיר אותו בתשובה, תקרב אותו, למה לדחות אותו? אז הוא אומר, להבין את זה, אומר, פעם, הגאון רבי עקיבא איגר, הוא הגיע פעם לוורשה. היה איזו חתונה של מישהו קרוב משפחה, הוא הגיע לוורשה, הוא היה ענוותן גדול. כשהוא הגיע לוורשה, רק שמעו שהוא מגיע לחתונה, כל העיר יצאו לקבל רבי עקיבא איגר. היה גדול לדור. עכשיו הוא, הייתה לו גיבנת. אז איך שהוא הגיע, כולם יוצאים. אומר כל העיר, אתה רואה הכל שחור לבן. אמר להם, מה זה, הם לא ראו פעם מישהו עם גיבנת? מה, הם כל כך מתלהבים? מה, זה משהו שאין פה? מה ההתלהבות כל כך? בקיצור, אומר, הוא הגיע לשם, איך שהוא הגיע, אמר להם, תגידו, איפה נמצא משה הסנדלר?
אמרו משה הסנדלר, מה הרב מכיר אותו? אמר כן, איפה הוא נמצא? אומר השאר, הראו לו איפה נמצא הסנדלר. הסנדלר הזה, יש לו איזה בוטקה, ככה קטן, הוא עובד שם, מתקן העליים. רבי עקיבא איגר נכנס אליו הסנדלר, כמה דקות, הוא יוצא, כל העיר שם, סביב ה... שם החנות שלו קטנה. הוא אומר להם, חבר'ה, תנו אוויר, אין מקום גם ככה, תשחררו את החלון, תנו לי לנשום, לא עוזבים אותך. מה, אתה צדיק נסתר? לא ידענו. מה, רבי עקיבא בא ישר אליו? לא ידענו שהצדיק נסתר, תברך אותנו. מה, איזה צדיק, תנו את הקטע נעליים, אמר להם. מה זה צדיק נסתר, איזה נעליים, מה אתם רוצים ממני? יצא רבי עקיבא איגר, אמרו לו, רבנו, לא ידענו שהוא צדיק נסתר. אמר, אני גם לא יודע שהוא צדיק נסתר. מי אמר שהוא צדיק נסתר? מה, הרב הגיע אליו. מה, הרב הגיע אליו סתם? זה או שהרב יודע ברוך הקודש שהוא צדיק נסתר, או שהרב התכתב איתו מכתבים, שאלות ותשובות. אמר להם, אני לא יודע שהוא צדיק נסתר. אמר לו, אז למה באת? אמר להם, כי הוא קרוב משפחה שלי, שער בשרי זה. אמר, כתוב באבדה, שאם אינה לפי כבודו, אדם יכול להתעלם. אם אדם מצא איזה עיפרון, שווה עכשיו שקל. כן, ועכשיו אז רואה איזה תלמיד חכם, תחיל לעסק עכשיו עם האבדה הזו, עכשיו השקל הזה, יכול להתעלם. זה לא שווה את הזמן. לא כל דבר יש מצווה. אבל הוא אמר להם, אבל לגבי קרוב משפחה, מה כתוב מבשרך, לא תתעלם. אומר, אני מגיע כאן, לא יכול להתעלם, זה משפחה שלי. באתי להגיד לו שלום, לבקר אותו, בשרך לא תתעלם. אז הוא אומר, אז איך יכול להיות שאברהם אבינו, הוא מתעלם מישאר בשרו, זה לוט. אומר הרב, מביא הרב, היה יהודי אחד, בבאר שבע, קראו לו רבי משה דיקשטיין. הוא היה הולך לבתי סוהר, הולך מוסר שיעורים לחזק שם אסירים, ככה מקרב אותם, הרבה שנים. מגיע פרקי אבות קצת, קצת סיפורי צדיקים, קצת הלכות. אומר, הוא שם לב שהסוער שקורא לאסירים לשיעור, הוא היה דופק להם על זה, יש שיעור, מי שרוצה מוזמן לצאת. הוא שם לב שהוא דופק בדלתות, הדלת השנייה הוא מדלג עליה. הוא לא דופק שם. אז הוא אומר, תגיד לי, יש לי שאלה, למה תמיד הדלת השנייה שם מצד ימין, אתה לא דופק על הדלת, אתה לא קורא לאסיר שם? אמר לו, יש שם אסיר, יושב מאסר עולם. אומר, זה אסיר מסוכן מאוד. אומר, האסיר הזה, 23.5 שעות ביום, הוא לבד בחדר, לא יוצא בכלל, חצי שעה הוא יוצא להתאוורר ליד שם, כשאף אחד לא בחוץ. הוא מסוכן מאוד, אף אחד לא מתקרב אליו. אמר לו, זה רבי משה דיקשטיין הזה, אמר לו, אם ככה אני רוצה גם לדבר איתו, אם הוא יהודי, אני רוצה לדבר איתו גם כן. אמר לו, למה לך? בשביל מה? מה אתה מכניס ראש בריא למיטה חולה? אני אומר לך, אדם סוכן. למה? אמר לו, תגיד, מה אתה חושב, באתי לשחק פה? אני באתי לקרב פה יהודים. מה זה משנה עכשיו, מה זה? ננסה. אמר, תראה, להיכנס אליו, צריך אישור של המנהל. זה לא ככה. הוא ניגש למנהל, אמר למנהל, תשמע, מה עבד לך, למה לך? עזוב, תשאיר אותו שם, לא טוב לך, טוב לכולם, עזוב, זה פרויקט. אמר לו, מה זה פרויקט? זה יהודי, אני רוצה לדבר איתו, מה? לדבר איתו קצת דברי תורה, מסכן, מעורר אותו, אדם לבד כל היום, 23 שעות, לבד שם. אמר אותו, פעם הבא שתבוא עוד שבועיים, כל שבועיים היה מגיע, אני אתן לך להיכנס אליו. אמר, הוא הגיע אחרי שבועיים, חיכו בחוץ איזה... כמה סוערים, שאם יהיה איזה בעיות או משהו, יהיו שם, יוכלו להוציא אותו מבפנים. הוא נכנס, אומר, רואה איזה הר אדם, בחור כזה רציני, מסתכל ככה ברצינות, אמר, אני יכול להיכנס לשבת? אמר לו, כן, שב. התחיל לדבר איתו. אז האסיר התחיל לספר לו, התחיל לשפוך, סוף סוף יש מי לדבר שם. התחיל לספר לו על הילדות שעברה לו, מגיל 8 מזרק לרחובות, מסכן ההורים שלו, אבא שלו נפטר, והתחיל עם פשע, יושב בסוף מאסר העולם. אז הרב התחיל לדבר איתו, התחיל לספר לו על אברהם אבינו, על החסד שאברהם היה עושה, על משה רבנו, על הכל התחיל לדבר איתו. שעתיים. מאחרי שעתיים, הוא שומע בחוץ כבר את הרגליים של הסוערים כבר בלחץ. מה, מי יושב שעתיים? נכנסים בדרך כלל, עובדת סוציאלית, נכנסת 10 דקות, יוצאת. שעתיים. אומר טוב, אמר לו, אני רואה כבר בחוץ, כבר יש לחץ, אז אני חייב ללכת. אמר לו, תשמע, אתה רוצה לשמח את הקדוש ברוך הוא? אמר לו, כן. אמר לו, אתה רוצה ללך תפילין? אמר לו, כן, למה לא? אמר לו, יאללה, בוא, איזה יד אתה כותב? אמר לו, לא יודע לכתוב בכלל, מי כותב בכלל? כן, אמר לו, איזה יד אתה נותן אגרוף? אמר לו, ימין. אמר לו, בוא, תפשוט את, תרים את יד שמאל. אומר, רים את יד שמאל, הוא רואה איזה קעקוע יש לו פה, השם ירחם ויציל,
אומר, הוא עצר, לא היה כנראה גם משהו יפה במיוחד, אז הוא אומר, עצר כמה שניות, התלבט אם להניח, לא להניח את התפילין. כנראה משהו לא סתם הוא התלבט. כן, אז הוא אמר, נניח, מה יכול להיות? זה ציור. אז הוא בא, נניח לו תפילין, הניח לו את התפילין, אמר שמה ישראל, אמר, אתה רוצה שנבוא עוד שבועיים עוד פעם? אמר לו, כן. תבוא עוד ביקור. אומר, הוא יצא משם, המנהל אומר לו, תגיד לי, איך ישבת שעתיים שם? נכנסת עובדת סוציאלית, אחרי 5 דקות היא בורחת ממנו. מה עשית שעתיים? מה דיברת איתו? מה דיברת איתו? דברי תורה, מה דיברת איתו? סיפרתי לו דברי תורה. כמה אברהם אבינו עשה חסד, עשה ציפורים. אומר, התורה זה מים, מים יהודים במקום הכי נמוך. אומר, האדם מתענק, שמע. אומר, עוד שבועיים אני בא עוד פעם. אומר, שבועיים אחרי זה בא עוד פעם. איך שהוא נכנס, הוא בשמח יהיה, אמר לו, הרב, הגעת? בוא תניח לי תפילין קודם כל. אומר, הוא מרים את היד, מה הוא רואה? אין קעקוע. אומר לו, מה זה? איפה הקעקוע? הוא רואה אדום, הכל אדום, אבל אין קעקוע. אמר לו, ראיתי כשבאת פעם שעברה, לא היה נוח לך. ראיתי שאתה הסתכלת ככה על הציור, זה לא כל כך מצא חן בעיניך. אז הוא לקח, אומר, לקחתי מים חמים עם מלח, ואומר, הוא גירד, הוריד שכבה של האור. אומר, זה היה כואב, שורף, אבל רציתי לשמח אותך. שתניח את התפילין, אמר עכשיו תניח תפילין, אומר, אפילו זה עדיין אדום, עדיין כואב, אבל תניח לי את התפילין. אומר, הוא הניח לו את התפילין, אומר, הוא ככה כאב, אומר, תפחד, תקשור, אפילו שכואב, תקשור. אז הוא אומר, אז איך יכול להיות? אברהם אבינו, תראה, יהודי רחוק, לא קשור אליו, מאסר עולם, מה מקרב אותו? אברהם אבינו, איך? קרוב משפחה שלך, אתה לא מקרב אותו, גזל, בסדר, אתה שולח אותו. אז הוא אומר שרב מפונוביץ' פעם הגיע להטרים בארצות הברית. טוב, אומר, בא להטרים שם, הוא רואה שם הקהילה ריקה. איפה כל האנשים? אמרו לו, הרב, באת ביום לא טוב. אמר, היום יש ויכוח, היה להם כמו מועדון כזה, טמפל שם, טמפל. אומר, שם יש ויכוח בין הרפורמים לאורתודוקסים. אז אמר, טוב, כל העשירים נמצאים שם, כל הקהילה נמצאת שם, יש איזה ויכוח כזה. אז אמר, אני אלך גם כן לראות. אומר, הוא נכנס לשם, הוא רואה בדיוק היה הרבי הרפורמי, אומר לנשיא שם של האורתודוקסי, אומר לו, טוב, חבר, תעמוד על הרגליים, נשאל אותך שאלה. אומר, נשאל אותך שאלה, תגיד לי, אתה שומר שבת? מאז בזמן, בארצות הברית, זה היה, מי שלא היה חזק חזק, זה היה כמעט בלתי אפשרי. למה? אתה רוצה להתפרנס? צריך לעבוד 7 ימים בשבוע. לא, מגיע השבת, פטרים אותך. נמצא עוד עבודה עד שבת. אז הוא נהיה אדום. אמר לו, תראה, יש לי 5 ילדים, אישה, 5 ילדים. אמר לו, מה זה, מה שאלתי אותך, מה אתה עונה? אתה שומר שבת או לא? אמר לו, תראה, אני רוצה לשמור שבת. אמר לו, לא יודע, תענה כן ולא. מה הבעיה לענות כן ולא? שומר או לא שומר? אמר לו, לא שומר. אמר לו, טוב, אם הנשיא, הרב של היהודים לא שומר, של האורתודוקסים, אז מה אתם רוצים איתנו? אז למה שנשמור שבת אנחנו? אז תראה, שבת זה לא חשוב. אומר, הוא ירד, היה מחייך, היה ככה מחייך, הרב מפונו משם, אני יכול לדבר גם כן, לשאול משהו? אמרו לו, חבו, תעלה. אז הוא קרא לרבי, אז אמר לו, תעמוד. אמר, תגיד, השומר שבת? הוא התפקע מצחוק, אמר, אני שומר שבת? לא שומר שבת, לא כלום, אפילו הרב שלכם לא שומר שבת. אמר לו, שב. אמר הרב מפונוביץ', מי שחושב ששניהם ענו את אותה תשובה, טועים טעות חמורה, לא מבין כלום ביהדות. אומר, אם שמתם לב, הרב, ראיתם כשהוא אמר, אני לא, נוס, לא, לא שומר שבת? אומר, הוא נהיה כולו אדום, הצטמק, התכווץ, אנוס, בסדר, לא שומר שבת. זה לא שאני מצדיק אותו. לא שומר שבת, זה לא בסדר. אבל הוא עוד ישמור שבת. כי זה כואב לו, השמירת שבת שהוא לא שומר. בגלל שכואב לו, הוא עוד ישמור שבת. אבל הרבי הזה, מה מבסוט, באיזה גאווה, אומר, מה, אני לא שומר שבת. זה לעולם לא ישמור שבת, אומר, זה אותו דבר. אמר להם הרב איפונוביץ', עכשיו אני הבנתי מה אומר הנביא ישעיה. אומר, כתוב, מיוחת האחים כשנים, כשלג ילבינו. אומר, מה זה קשור? איך מגיע? אומר, מה זה שנים? שנים זה שני, צבע אדום. אומר, אם אתה בא, דבר והיפוכו. שלג ילבינו זה לבן. מה ההפך של לבן? שחור. אז תגיד, אם מיוחת האחים שחורים, כשלג ילבינו. מה זה אם מיוחת האחים כשנים? אמר להם הרב איפונוביץ', אם מיוחת האחים כשנים, אם אדם כשעושה עבירה הוא נהיה אדום כמו שני, כשלג ילבינו. יחזור בתשובה על העבירה הזאת. אבל אם הוא עושה את העבירה ככה, מבסוט מהעבירה, צוחק, חלל שבת, זה לא ילבין, הוא יישאר עם החושך כל הזמן. אמר הרב, אתה יודע מה ההבדל? אומר, זה ההבדל בין לוט. אם לוט היה בא, אומר לאברהם אבינו, תשמע, מה אני אעשה?
טוב, תראה, גזלתי, צודק, נפלתי, יצר הרע, אני אשתדל להשתפר, אני לא אעשה את זה עוד פעם. אומר לו, אברהם אבינו מקרב אותו, ברור מקרב אותו, מקרב את כל העולם. אבל ברגע שלוט בא עכשיו עם תירוצים, הוא לא מחפש עכשיו להצדיק את הזה. מה הבעיה? אתה תלך לכאן, אני אלך לכאן. נוח לך בזה, נוח לך בזה, הוא לא יחזור בתשובה. תעזוב אותו, אין תקנה כבר. אומר, לכן אברהם אבינו לא ניסה בכלל. אתה רואה לפי התגובה, הוא בכלל לא מעניין אותו בכלל. נוח לו. אם נוח לך, להתראות, כל טוב. הוא מסיפר איזה יהודי אחד מלעד, אומר שהתקשרו אליהם לפני כמה זמן, סיפור שלא מזמן, עושים ככה הערב של כל הכיתה. מתי הוא למד? לפני 40 שנה. עושים מפגש. מפגש, מי שרוצה לראות את המורה, עדיין חי, ברוך השם, אחרי 40 שנה, והתלמידים, חברים שלו, כולם. אז לא, אני הסתפקתי בתחילה, ללכת, לא ללכת, אין לי כל כך הרבה זמן. אבל אומר, היה אחד שעניין אותי. היה לי חבר שם, הוא קראו לו דוד. אז הוא שאל, למה, תגיד לי, דוד, אז ישר את ההשתתפות שלו? אמר לו, כן. אמר לו, אם כן, אז אני גם בא. אומר, הדוד הזה, אומר, המסכן, האבא שלו, נפטר כשהוא היה צעיר, הוא היה הגבאי של אדמו"ר מסדיגורה בתל אביב. הוא נפטר צעיר, ואחרי שאבא שלו נפטר, הוא ירד מהדרך, הוא היחידי שם שהתקלקל, והוא שמע שהוא נהיה עשיר גדול. אחרי זה הוא לא שמע כלום, אני איתו. אז מה, סקרנו, תהיינו חברים טובים, לדעת מה קרה איתו. אומר, הגענו לערב, פתאום הוא נכנס, אומר, כולם היו באלם. אומר, כיפה שחורה, ציציות, פאות. אומר, זה, איפה הוא היה לפני 40 שנה, יצא בזה, רחוק לגמרי. אומר, כל אחד, אמר המורה, אמר לכל אחד, תשמעו כל אחד, יספר בקצרה כמה דקות על העבר שלו, איך הוא הגיע, מה הגיע. אומר, היו הבעיה, ברוך השם, הרבה חבר'ה, נהיו דיינים, נהיו זה, הישיבה תיכונית, התחזקו, חלק בעלי העסקים, בסדר. אבל כולם חיכו, סקרנו אותם מהדוד הזה, מה נסגר איתו? איך הוא הגיע? הוא היה הכי בעייתי שם. אז הוא התחיל לספר, הוא אמר, אתם בטח בתמאים עכשיו, איך אני נהייתי ככה חרדי. אמר להם, תראו, יצאתי מהדרך. ואיש עסקים, אומר, עשיתי כסף מפה עד סוף העולם, ברוך השם, הרווחתי טוב, לא חסר לי כלום. הוא אומר, בגיל 32, פתאום קיבל התקף לב. אומר, גיל צעיר, בחור צעיר, 32, קיבל התקף לב, לקחו אותו לבית חולים, ניסו לעשות לו מה שאפשר, שום דבר. מוות קליני, הבן אדם נפטר. הוא אומר, הוציא להם תעודת פטירה, אמר להם, אתם רואים, הנה תעודת פטירה, הנה הרופא, מנהל מחלקה, חתום למטה, פטירה שלו. אומר שהוא עלה למעלה, בית דין של מעלה, אבא שלו ואדמו"ר מסדיגורה מקבלים אותו. אז אבא שלו אומר לו, תגיד לי, למה? למה עזבת את הדרך? למה עזבת את התורה, את המצוות? אומר, עלו איתו לבית דין של מעלה, בית דין של מעלה אמרו לו, תראה, אתה יודע, אתה כבר לא נמצא למטה, אתה כבר עלית. אפשר להחזיר אותך בתנאי אחד. אם תקבל עליך ללמוד שעה אחת ביום, לא אומר לך תהיה עכשיו אברך, שעה אחת ביום. אתה איש עסקים, הכל טוב ויפה, שעה אחת ביום. קבל על עצמך ללמוד, מחזירים אותך למטה. אתה מוכן או לא מוכן? ממש שלה, בטח מוכן. אומר, הראתי למטה. אומר, זה שלוקח אותו. אומר, הייתי כבר בדרך לחדר קירור כבר. אומר, זה שלוקח אותו. באמצע הדרך לחדר קירור. ואתה אומר, תזוזות. הוא השאיר את העגלה ברח, ואז זה התעלף. השאיר את העגלה, הוא קרא לרופאים. הרופאים באו, רואים שבן אדם זז. אומר, אחרי כמה ימים, משתחרר מבית חולים. אומר, כל יום קבעתי חברותה, קבוע, 8-9 בערב, אומר, יארג ואל יעבור. 20 שנה. אומר, גיל 52, האחיינית שלו מתחתנת. טוב, האחיינית מתחתנת, אשתו אומרת לו, תגיד לי, זה הבת של אחיך, אתה רוצה לבוא לאירוע ב-11, 10:30? לא יפה, מה עד שתגמור, וזה 9 אתה גומר את השיעור, עד שתגיע, לא יפה, תגיע מוקדם ב-7, כמו כולם. אמר לה, תשמעי, יש לי את המחויבות, התחייבתי, בדין של מעלה, זה לא צחוק. זה, אז זה חזרתי. אמר לו, פעם, חד פעמי. לא אמרתי לך, תפסיק את השיעור. חד פעמי. אומר, שכנעו אותו. שכנעו אותו, חד פעמי. טוב, אומר, הלכתי איתם לאולם, התחיל האירוע, אומר, באמצע האירוע פתאום, הוא מרגיש כאבים, לחץ בחזה. אומר, מתחיל להרגיש כאבים, קיבל התקף, אומר, מהר קראו להצלה, מגן דוד, מגיעים, הוא אומר לאשתו, תקשיבי טוב, רוצי תביא לי גמרא. אמרת לו, לא, איזה גמרא, אתה הולך להתפנות עכשיו, מה, תביא מהר גמרא. הוא אומר, הביאו לו גמרא, אומר, הם מתעסקים איתו בינתיים, מנסים לעשות לו כל מיני דברים. אומר, התחלתי לקרוא כמה שורות, הכאבים עזבו. אומר, הוא בודק אותו, הוא אומר, תשמע,
היה לך התקף, אני רואה שהוא חלף, וזה, אמר בסדר, את התקף, אני כבר יודע מה התרופה של התקף. אתם יכולים ללכת. אז הוא אמר להם, מאותו יום עד היום, אומר, גם יבוא אליהו נביא. יגיד לי, תשמע, אתה הייתי עכשיו בברית, תבוא איתי. שום דבר, אמר, לא זז. זה הרג ואל יעבור, לא זז מזה. אמר, זה כוח של גביעות. אומר, שהיה אחד, בחור אחד בלונדון. הוא שומע, הוא הולך בדרך לישיבה, הוא שומע באוזניות שיעור של הרב פינקוס. מה הוא דיבר על המעלה של לימוד תורה, על הגביעות. אז הוא סיפר שבדור הקודם היה אחד, אני חושב שזה היה רדבז. הוא אמר לבנים שלו, יום שאתם לא לומדים שעה תורה, אל תגידו קדיש עליי. חבל, דברים בטלים. אם אתם לא למדתם שעה תורה ביום, אל תגידו קדיש. הוא אמר לו, אתם יודעים, ספר לכם למה. שתבינו מה זה מעלה של קביעות. אמר להם, בזמן הבריטים, היה מכת הרבה. אומר, הרבה הגיע לארץ, והבריטים אמרו, תשמעו, כדי להציל את התבואה שנמצאת, לא מעניין אותנו, כולם יוצאים כל יום לקצור מה שאפשר לשים בסקים, לפני שהרבה יחלה את הכל. אומר, לא עניין אותם מי זה תלמידי חכמים, לא תלמידי חכמים, כולם, פועלים, לא פועלים, לא משנה מי. כולם יוצאים לאסוף חיטים כמה שאפשר. אומר, באמת, כולם יצאו לאסוף. אומר, מה היה מעניין? אומר, בלילה. 20:00 בית מדרש, הבעלי בתים, אומר, רגילים לעבוד. אז הם עובדים. רגיל. אז הוא עבדתי פה יותר קשה, מתקלח, אוכל משהו, בא לשיעור. אומר, אבל האברכים, הוא לא רגיל לעבוד. הוא רגיל, הוא מגיע 20:00, מתקלח, הולך לישון. מגיע הבית אחרי יום עבודה, אוכל, הולך לישון, לא למד כלום היום. אמר להם, אתם יודעים מה קרה בסוף? אומר, אלה שהיה להם גביעות, הם לא ויתרו על הגביעות שלהם. אבל אלה שהיו לומדים כל היום, עכשיו כל היום הוא עבד, מה יעשה מסכן? הנוס. אז הוא לא לומד בכלל אותו יום. לכן אמר להם, תשמעו, יום שהיה לכם גביעות של שעת לימוד תורה, שום דבר, אתם לא, אין דבר, אל תגידו קדיש בכלל. אז הבחור הזה שומע את זה, בחור ישיבה, אז הוא אמר, תראה, האמת, אין לי גביעות. בסדר, לומד כל היום, אבל אין לי גביעות, אין לי שעה גבוהה. אז הוא אומר, אולי נקבל גם כן איזה שעה גבוהה. הוא אומר, זה הסיפור הזה היה בכפוו טבת. הוא קיבל על עצמו כל יום שעה ביום, דוגמה מ9 עד 10, זה השעה שהוא קיבל. מיום הראשון זה קל, תמיד בהתחלה זה קל. יום השני מתחיל יצרה לעבוד. הוא נמצא במיטה, שוכב במיטה, פתאום הוא נזכר, אומר, וואי, לא למדתי היום. קיבל על עצמו ללמוד דף גמרא. טוב, מה יעשה? אמר, טוב, התגבר, קם. מאחרי זה, ערב פסח, אדם כל היום רץ, נזכר אחרי ליל הסדר. מה אני אעשה עכשיו? עכשיו 2:00 כבר. אמר, טוב, מה אני אעשה? התגבר. למד. אומר, החזיק מעמד בשיניים. היצר כמה ניסה להפיל אותו, החזיק מעמד. התארס, כפוו טבת, שנה אחרי. תשין סמר ד' זה היה. הוא התארס. ביום אחרי האירוסים, מיום של האירוסים בלילה, ואדם עייף, רץ כל היום, פתאום הוא נזכר, וואי, לא למדתי. לא הספקתי ללמוד היום. פתאום יורד לו הסימון, אמר, תראה מה זה. אומר, יום של האירוסים שלי, מתי קיבלתי את הקבלה? בכ"ו טבת תשס"ג. בדיוק שנה באותו יום אני התארסתי. אמר, תראה מה זה מהקבלה הזאת שהוא קיבל, שנה אחרי בדיוק, כן, הוא קיבל פרס מהקדוש ברוך הוא. התארס אותו יום. סיפר יהודי אחד מגבעת שאול. אומר, פרשת ראה, מוצא שבת פרשת ראה, יש יהודי אחד לפני כמה חודשים, גר לבד בבית, ריש סחחורת ככה לפני צאת שבת, אז הוא לפני שהוא נפל, הוא החזיק בספרייה חזק. הוא החזיק חזק, הוא הפיל את הספרייה עליו, כל הספרייה נפלה עליו. אז הוא איבד את ההכרה בהתחלה, היה שוכב על הרצפה כמה זמן, לא ידע כמה זמן זה היה בכלל, הוא התעורר, אבל כל הספרים עליו, הוא לא יכול לזוז, בן אדם מבוגר. ישב כמה שעות, שום דבר, הוא שומע את הטלפון רחוק ממנו מצלצל, הוא לא יכול לעשות כלום. ופתאום, שעה 4 ככה בצהריים, יום ראשון, הוא שומע דפיקות בדלת. שומע, הוא צועק, אני נמצא פה, מי ישמע אותו? כבר כמה שעות נמצא מתחת לזה, בן אדם מבוגר. אומר, אחרי כמה דקות, פורצים את הדלת, מכבי אש, וזה, מוציאים אותו. מוציאים את הספרייה, נותנים לו נוזלים, ככה מחיים אותו, ניצל בניסי ניסים. אז השכן הזה אמר, תגיד לי, איך הם הגיעו לך? מגיע לך ובאים לזה, בן אדם לא עונה, שוברים דלת. הוא אמר, יש לו כל יום ראשון בשעה 3 בצהריים,
יש לו אחות גרה בארצות הברית. 16 שנה הם לומדים ביחד. כל יום ראשון, אומר, כמו שעון, שעה 3, אני מתקשר אליה, לומדים חצי שעה ביחד. מעולם לא ביטלנו את זה. אומר הפעם, היא מחכה ביום ראשון, שעה 3, אני לא מתקשר. היא ראתה שזה מתעכב, התקשרה אליי, שמעתי טלפון, אבל לא יכול לענות. התקשרה לילדים, מה קורה עם אבא שלכם? כל הילדים מתקשרים, הוא לא עונה. הבינו שקרה משהו. הם מהר פנו למכבי אש, באו מכבי אש, אומר, הצילו אותו ברגע האחרון. למה? בזכות הקביעות, קביעות שהייתה לו. אומר, שואלים המפרשים, כתוב במדרש אומר, כתוב, וישא לוט מקדם. אז כתוב, מה זה, אומר המדרש, מה זה וישא לוט מקדם? נסע מקדמונו של עולם. אמר, אי אפשי באברהם ולא באלוהיו. אז הוא אומר, למה דורשים אותו ככה לגנאי? למה אי אפשי באברהם? אולי הוא רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא במקום אחר. למה שלילי? למה לחשוב שלילי? אז הוא אומר שפעם הגיע, היה זה בחור ישיבה אחד, בישיבת וולוז'ין. אז הוא היה בחור טוב, למד כמה שנים בישיבה, ואז הוא התחיל לחשוב, היה גיל 27, 8, התחיל לחשוב ברגע. אני כבר לא צעיר. היה צריך לקנות דירה, להתפרנס. מה, אולי אני אעבור לעיר שלי, אתחיל להסתחר. התחיל לעבוד קצת. עכשיו, מה היה הבעיה? מה הייתה הבעיה? הוא היה מאוד מאוד קרוב לרב רב חיים וולוז'ין. עכשיו, איך הוא יגיד לו שהוא צריך לעבוד? אז הוא ניגש לרב חיים וולוז'ין. אמר לו, הרב, תראה, חשבתי על זה הרבה זמן. החלטתי שאני רוצה ללכת ללמוד תורה ליד אבא שלי. אבא שלי גם יעזור לי, יחזיק אותי. אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה שהרב ייתן לי סדר לימוד. מה ללמוד, איך ללמוד, כמה גמרא, כמה הלכה, כמה מוסר. אמר לו, אין בעיה, בסדר גמור. תארגן את הדברים שלך, תתיק, תארגן הכל, תיפרד מכולם. לפני שאתה יוצא, תבוא אליי. אני אתן לך את הסדר לימוד. טוב, אומר, הוא נכנע, נפרד מכולם. הוא מגיע אליו, אומר לו, הרב, הכין לי סדר לימוד. אמר לו, כן, כן, בוא שב. הכניס אותו בפנים, אמר לו, מה הסדר לימוד? אמר לו, תראה, בבוקר שאתה קם, אתה דבר ראשון מאכיל את הסוס. אחרי זה, אתה הולך משמן את העגלה. ואחרי זה תקשיב, אני אומר לך משהו, תשמע טוב. אתה הולך, קונה סחורה ממקום כזה וכזה, הסחורה היא בזול, שם היא סחורה טובה. תמכור אותה בככה וככה אחוזים. אמר, לא הבנתי, הרב. מה ביקשתי? ביקשתי מהרב ייתן לי סדר לימוד, איך הרב הגיע לסוסים, איך הגיע לשימון של העגלה, איך הרב הגיע לזה? אמר לו, בוא נהיה בינינו. שנינו יודעים מה אתה רוצה. אם היית רוצה ללמוד, היית נשאר בישיבה, יש לך יותר טוב מפה, ישיבת וולוז'ין. אם אתה רוצה ללכת הבת, אז לא ללמוד. ללמוד, תלמד כאן. זה שאתה רוצה ללכת, אתה רוצה להסתחר. אז בוא אני אגיד לך מה שאתה רוצה. למה ללכת ככה מסביב? בוא נלך ישר, נגיד לך את האמת. זה האמת, מה אתה מחפש? הוא אמר אותו דבר, אומרים חז"ל, אם לא את רוצה את החברה הכי טובה, את רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, יותר טוב מאברהם אבינו. אם לא את רוצה לברוח מאברהם אבינו, אומר, מה אתה מחפש? אי אפשי לא באברהם ולא באלוהיו. מה אתה מחפש? חפש הפקרות. חפש הפקרות, אלך שם יש. כן. אומר שהיה גם, אומר על הפסוק הזה גם, אומר אברהם אבינו, אפילו שלוט, לוט לא היה בסדר, רצה אי אפשי לא באברהם ולא באלוהיו, אבל לוט, אברהם אבינו מה עשה? הוא נלחם במלאכים, הסתכן בשביל לוט. למה? אומר, הוא זכר לו את הטובה שהוא עשה לו. מה הטובה? איזה טובה הוא עשה לו? שהוא לא הלשין ששרה הזאת אשתו ולא אחותו. מה זה? זה לא עכשיו כזה, זה כולה לא הלשין. אומר, גם אדם רגיל לא בטוח. היה מלשין. אבל, אומר אברהם אבינו, זכר לו את החסד. להכיר טובה. אומר, זה כמו שאברהם אבינו, כמו הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא שוכח אפילו מצווה הקטנה שאדם עושה. ושבא איזה אחד הגבירים הגדולים, אחד מחזיקי התורה בעולם, בא לרב קניבסקי. אז הרב קניבסקי אמר לו, תגיד לי, איך זכית בעושר כזה מופלג? איזה מעשה עשית? אומר, יש פעמים אדם עושה איזה מעשה, המעשה הזה מרים אותו. זה לא סתם, אדם נהיה אדם רגיל, פתאום נהיה אחד העמודים של עולם התורה. אז הוא אמר, אני אגיד לרב למה אני חושב שמה זכיתי. הוא סיפר שהוא, האבא שלו נפטר, הוא היה יתום, רק אמא שלו הייתה, הם היו חיים בעניות גמורה. לא היה להם בכלל כסף, היו חיים ממש מהיד לפה. אומר, הגיע הזמן של שידוכים, וברוך השם, מצא קלה, גם כן ענייה כמור. אז הוא אומר, טוב, רוצה להתחתן. אומר, הוא היה בטוח בהתחלה שהשכנים יעזרו, החברים יעזרו, יתרימו לו, יביאו לו. אבל אומר, כל אחד כנראה שמח על השני, אף אחד בסוף לא הביא כלום. אומר, עמדתי כמה ימים לפני החתונה, אין לי כלום.
לא חליפה, לא כובע, לא בגדים, לא גרביים, לא נעליים, חולצות, כלום. אבל ישבתי, התחלתי לחשוב, מה אני עושה? איך אני בא לחתונה? מה אני אבוא עם ברמודה? מה אני אבוא לחתונה? לא נעים, כן. אז מה הוא עשה? אומר, ניגשתי לחנות. חנות חליפות, אמרתי לו, תשמע. אמרתי, חתן יתום. אתה רוצה לעזור? אין לי כלום לחתונה, מה ללבוש. אם אתה רוצה לעזור, תראה, אמר לו, תראה, אם אני אהיה לי כסף להחזיר, לשלם לך, אני אשלם לך. אם לא, תדע לך, אתה נותן נטו לחתן יתום לחתונה. הוא אמר, באמת, הוא בא, נתן לי חליפה. אמרתי למישהו אחר, אמרתי לו, תשמע, אפשר חולצות. חתן יתום, אין לי מה, באמת שאין לי מה. אחד נתן לי חולצות, אחד נתן לי גרביים, אחד נתן לי נעליים, אחד מקבעת. מרסקתי הכל לחתונה, חסד של אנשים. אמרתי, אם יהיה לי כסף, אני אשלם לכם. אם לא יהיה לי כסף, אז עזרתי לחתן יתום. אמר, אבל איפה הייתה הבעיה? אמר, חשבתי, שנהגו בחדר איחוד לתת לקלה מתנה. ומה אני חנות זהב, אני אומר, שמה, חתן יתום, תביא לי את הבעת זהב, הוא נתן לי ביתה, ייתן לי. אז אומר, ישבתי עם אמא שלי, אמרתי, תגידי, מה אני עושה? איך אני עושה בחדר? זה לא נעים. זה ככה, כולם נהגו, אתה לא תביא לה, מסכן, תרגיש לא נעים הקלה. אמא שלא שמעה את זה, אמרתי, שמה, יש לי טבעת, שאבא, זיכרונו לברכה, נתן לי, זה היה טבעת יחידה, מזכרת יחידה, מוציא את הטבעת מהיד שלה, מה, הנה, תן את זה לקלה שלך בחופה. אומר, הסתכלתי על הטבעת, הטבעת הייתה פעם טבעת יהלום, אבל היהלום נפל, ושמו זכוכית, והייתה סדוקה. עכשיו התחלתי להתחבט, מה אני עושה? מה תביא לקלה בחדר ייחוד? טבעת משומשת סדוקה, שבורה. לא נעים. בצד שני, כיבוד אביהם, איך שתצא מהקלה תצא, אמא שלך תסתכל, לראות אם הבאת או לא הבאת. אומר, עד היום של החתונה, אני מתחבט מה לעשות. לתת את הטבעת, לא לתת את הטבעת. בצד אחד, אמא שלך תיפגע. בצד שני, תביא לקלה, היא תיפגע. מה תביא, איזה טבעת תביא לה? אומר, בסוף החלטתי, אין ברירה, אני לא אפגע באמא שלי. אומר, אמא שלי גידלה אותי כל החיים, מסירות נפש, הטבעת האחרונה שיש לה, מזכרת מאבא, היא מוכנה לתת. מה אני, השם יעזור, אני אתן לה, ו... אומר, היינו בחדר ייחוד, והוצאתי את הקופסה עם הטבעת. אומר, היא בהתחלה זרחה, היא לא רגילה לקבל זהב. פתחתי, אז אומר, הסתכלתי על הפנים שלה, ראיתי שהפנים שלה קצת, ככה בהתחלה החמיצו קצת, נבעלה קצת, מה זה הטבעת הזאת? ישנה, משומשת. אבל אחרי זה היא חייכה. לקחת הטבעת, אמרתי, יודע איך אני מעריכה את זה? אני מאמינה שזה בית החפץ מאוד מאוד חשוב, אולי של האמא של האמא, לפי איך שהיא נראית. זה משהו שבמשפחה חשוב. העברתם אותו, ואתם נותנים את זה לי. אמר, תודה רבה, היא כל כך העריכה את זה. הוא אומר לו, ומאותו יום, כל מה שנגעתי נהפך לזהב. אומר, כל העסק שהייתי עושה, מצליח. אומר, נהיה אחד העשירים הגדולים שתומכים בעולם התורה. אומר, כל זה ממה? מהמעשה זה. אמר לו, הרב קניבסקי, אתה יודע למה? אמר לו, הרב קניבסקי, החתן והכלה, ביום החופה שלהם, נמחלים עוונותיהם. נמנים בריאה חדשה. אומר, אתם עשיתם כלי קיבול. אומר, גם אתה לא רוצה לפגוע בהורים, באמא שלך. גם הכלה העבירה למידות שלה, לקבל טבעת כזאת ישנה, כלה אחרת הייתה יכולה לזרוק אותך את זה על הפרצוף. אבל לא, היא כל כך העריכה את זה, אז אומרת, אתם עשיתם כלי כזה גדול לקיבול, שהשפע ירד לכם בלי סוף. אומר, זה מצוות כיבוד אביהם. אתה מכבד את האמא שלך, מכבד את האבא שלך, אז השפע שאתה מקבל זה פי כמה וכמה. אומר שפעם הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, הייתה איזו אישה אחת, שהלכה, צריכה ללדת, הלכה לבדיקות, אמרו לה, תשמעי, הוולד הזה, אין סיבוב לו, הוא בעייתי. חייבים להפיל אותו. בהתחלה הם לא ידעו מה לעשות, התלבטו, אבל היא אמרה, אני בלי שול רב, אני לא מפילה. אז היא הלכה לברן הרב עובדיה, נכנסה לרב עובדיה. הרב, מה הרב אומר? אמרו לה, מה אומרים הרופאים? אמרה, הרופאים אומרים ככה וככה, הנה, זה הבדיקות והכל. ככה אומרים הרופאים. אז הוא אמר לה, אל תפילי את הוולד. אל תפילי, הכל יהיה בסדר, בריא ושלם. הילדה תהיה בריאה ושלמה. אמר לו הרב, אם היא לא תהיה בריאה ושלמה, מה אני אעשה איתה? אמר, אני אטפל בה. אחריות עליי. היא אמרה, טוב, אם הרב לוקח אחריות, מה אכפת לי? לא הפילה. אמר, לא הפילה, ברוך השם, ילדה רגילה, בריאה, שלמה, הכל בסדר.
הייתה שמחה גדולה. אומר הילדה, ברוך השם, הייתה בסמינר. בסמינר היא התחילה קצת לזייף. היא התחילה ככה קצת לרד מהדרך. המנהל השם בסמינר קרא לה. אמר, תשמעי, הבת שלך, אני לא מחזיק אותה בסמינר. אני לא יכול להחזיק אותה בסמינר. אם היא תמשיך ככה, אני חייב להוציא אותה. אומר, הילדה ממשיכה אותו דבר, אבל הוא פחד להוציא אותה. לא פשוט לזרוק ידה החוצה. זה אחריות. הוא אמר, משמיים, הוא היה באיזה חתונה אותו הלילה, מרן הרב עובדיה היה מקדש. טוב, נגמר הקידושין, הוא ניגש אליו. אמר, תשמע, אני מלמד בבית ספר כזה וכזה, יש ילדה אחת שיש בעיות כאלה וכאלה של צניעות, וזה לא כל כך מתאים, לא יודע מה לעשות. אמר לו הרב, חייב להעיף אותה מהבית ספר. חייב להוציא אותה. אבל לפני כן, תן לי לדבר איתה. תביא אותה אליי, תגיד שתבוא אליי, אני רוצה לדבר איתה. אם עזר, עזר, לא עזר, באמת, יכול לקלקל את הבנות האחרות. היא הגיעה אליו, הוא מתחיל לדבר איתה, רבע שעה הוא בוכה. הוא אמר, את יודעת מה זה בת ישראל? הוא אמר, תסתכלי, את יודעת כמה תשובות, תסתכלי כמה שאלות מגיעות אליי. הוא אמר, את מתחתן, אם את בסמינר, את לומד בסמינר, את יכולה להתחתן עם תלמיד חכם. בעליך יכול להעיר את העולם. יכול להיוועד לך בן תלמיד חכם. למה את עושה בעיות? הוא מתחיל לדבר איתה, והתחיל להסביר לה והכל. עד שהיא אמרה לו, הרב, אני מקבל את עצמי, זהו, להשתנות. טוב, מקבל להשתנות, שלח מכתב למנהל, אמר לו, הבת קיבלה על עצמה להשתנות, תן לה הזדמנות אחרונה. אם היא לא תעמוד בדיבור שלה, יש לך אישור להוציא אותה, היא כבר יכולה לקלקל את השניות. אומר, הילדה הזאת, מאותו יום, אחרי השיחה של הרב עובדיה, ילדה אחרת לגמרי. אומר, תפסה את עצמה ברצינות, מאותו יום התחילה להיות רצינית, גמרה את הסמינר בהצטיינות. התחתנה עם תלמיד חכם, ילדים תלמידי חכמים, זכתה להכל. אז אומרת, האמא, תראה מה זה. הרב אפילו לא יודע, הוא התחייב שהוא יהיה אחראי על הילדה הזאת. בסוף הקדוש ברוך הוא גלגל שהמנהל תפס אותו בחתונה, ובזכות הרב, אותה הילדה הזאת נשארה בעצם בדרך. והילדים שלה תלמידי חכמים, והתחתנה עם תלמיד חכם. כל זה למה? הנה, זו הבטחה של תלמיד חכם. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך יימח התורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ ונאה צדקו.